הלו, שלום לכם מיריד הספרים הבינלאומי של בייג'ינג, כאן עדכון חדשות קצר של ContentoNow, כאן מיריד הספרים, אני נתנאל סמריק, ואנחנו נתקלים כאן במקרה בלב המרכז של האולם הגדול והמרכזי של בייג'ינג, של יריד הספרים, בספרים שקונטנטו הוציאו לאור, שמונחים כאן בדיספליי, בהצגה המרכזית, שניים מבין ספרים מבין 12 שפות שקונטנטו-נאו מוצאים לאור בעזרת ממשלת סין. הנה אפשר לראות אותם. ספר שהוצאנו לאור על המנהיגות הקולקטיבית של סין, הוצאה לאור של קונטנטו-נאו, ושל China Renmin University Press, אחת האוניברסיטאות, בצע הוצאה לאור יותר מכובדים וגדולים כאן בסין. וספר נוסף שיצא לאור, גם בהצגה המרכזית כאן בבייג'ינג, על אחת מחברות הענק של סין, ספר תורגם על ידינו מסינית, עבר את כל התהליך לעברית, ספר של ContentoNow, יחד עם סיטיק פרס, שהיא אחת האוצרות היותר עסקיות שישנם כאן בסין, שאיתם אנחנו עובדים שנים רבות. תודה שאתם מצטרפים אלינו כאן אל הבשורות הטובות. ContentoNow TV.